היי, שלום. כמה עולה פלאפל בפיטה? כן, זה מה שחיפשתי. פלאפל 23 ושווארמה 42. אם לוקחים מנה פלאפל... תאבד זה הלחץ על מה שאתה רוצה, מה אתה לא קונה בניין. גם פלאפל? פיתה פלאפל וצלחת ככה סלטים. סבבה. שלום. מקבל אשראי? סבבה, זה פיתה פלאפל. תן לי את האשראי. כן. עבר. את הצלחת אפשר למלא רק פעם אחת או חופשי? לא, 10 פעמים, פעם אחת ממלאים. ואם לוקחים... לא, אני אתן לך, זהו. ואם לוקחים שווארמה, אז... פעם אחת ממלאים הכל. אוקיי. זה 23 שקל, מה אתה רוצה? טוב. טוב, אני אקח קצת מפה. שיט סגר, אין בעיה. היום זה שעה שכולם נשאר. צ'יפס קלול או שזה... בסדר, העיקר שאני לא אוכל בשר, זה מה שחשוב. מה, אמבה לא לקח. נכון לזה. לא ציפי. סלסה.
כן, תהם. Ahem.